מה קורה חברים יקרים? כאן זיגזגזון מאולפן החם של זיגי וחבר'ה, הסדנה נפתחה שוב. יש לנו פה את התפוז, אבל הוא לא שולט בעצמו. הוא לא שולט בעצמו, אז אנחנו צריכים לעטוף אותו בחום ואהבה, אבל להיות איתו קשוחים. חברים יקרים, בכל הסרטון הזה זה הומור אחד גדול. לא להתבלבל, זה הומור, אוקיי? לא לשכוח לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, וכמובן, קוד בחנות זה זיגי, כי הכי חשוב לתמוך בטילון. אני רוצה להגיע בסרטון הזה ל-13,000 לייקים. תרשמו לי פה בתגובות, אם גם אתם רוצים סדנה כזאת. לייזי. אח שלי יקר, אתה מקשיב? כן חמוד. דבר אם אתה מקשיב, דבר. מדבר, אמא שלי מביאה לי שווארמה. מה? וגם צ'יפ. פה יש הזמנות של שווארמה. מה יש לכם? אימא'לה. לא מכיר את האקטר הזה שווארמה. איזה מוזרים אתם, וואי. תמיד קניתי. אני שונא את לייזי, אני תמיד... טוב, הבנו. טוב, הבנו, באמת הבנו. לא, אני חייב להרגיש את זה. מלא, אני מפחדת, חמוד. אבל אני איתך, מתוק. מה, זה אני. אז זיגי, אני מת, אני באמת מת, אני אשכרה מתה. מת על מי? הוא מתה, הוא לא מת. בסדר, על מי הוא מתה? על מי אתה מת? וואי. וואו! מה, אני פה באנו, זה בחנת, תינוקת. אנחנו ממשיכים בסדנת חינוך התפוזים. ב8,500 לייקים אנחנו נורים את התפוז. יאללה, נשמע, אתה יודע מה? וואלה, אני חושב שהצופים שלי יכולים ומסוגלים ליותר. הסדנת החינוך תיפתח ב9,000 לייקים. אבל מה? שמע, זה קליל, תפוזים, מה יש לך? טוב, יאללה. פעם, אחי, אתה יודע, זה דברים הוא עושה לי, אתה יודע, זה כמטרות. אני אעשה להם, רגע, אני אעשה להם. צ'יפס זה. באנו, אני מת קצת. אח שלי היקר, צחקתי איתך, אני לא יודע למות. אתה יכול למות באמת. אתה צודק, אני שכחתי. אבל למה אתה מתחזר לי על הכל? אתה יודע מי יש לי? יש לי את ביטי המטריה. למטה. יש 7. אחי, הוא 0 HP, כפרה עליך, יאללה, תהרוג אותו. מה זה היה? תגיד, מה, אתה חולה נפש, אה? חבר'ה, 9,000 לייקים, תפוזי יקום לחיים. כמו שאתם זוכרים, אחרי סדנת החינוך של בנוז, אתם יודעים, לקח לנו שנה וחצי, בסופו של דבר הוא ילד למופת, הוא טילון, הוא תותח, הוא כוכב, הוא כוכב. איזה פרגון. עכשיו, יש לנו פה בעיה, יש לנו פה תפוזי, זה מקרה מאוד מאוד קשה, מקרה שונה לחלוטין מבנוז. אנחנו צריכים לחנך אותו, רק ב9,000 לייקים אנחנו נרים אותו, חוצפן. טוב, אני יכול לנאום בבקשה? אתה יכול לעשות את הנאום, הנה, אנחנו ליד אבן, תעשה את הנאום, קדימה. חברים וחברות, יקרים ויקרות, אתם כרגע צופים בלייב במטריף של זיגו. אנחנו כרגע 6,127 צופים. תן לו, קדימה. יש כרגע, מספר הלייקים כרגע עומד על 8,200 לייקס, שזה מכובד, אבל בשביל שאני אקום למשחק ואעשה קילים ויהנה יחד עם כל זיגי ואנשמן בנוז, אני צריך שיהיה פה 9,000 לייקים, ואתם יכולים לעשות את זה. אני מאמין בכם. קדימה, אל האופק, לייקים. אהבתי מאוד. חבר'ה, וואלה, נאום לעניין. כל הכבוד. לא, אחי. פגוע 26, פגוע 31, בנוז הם פה. דן. אני בורא את מי שהראית עליו עכשיו. הוא הורג אותי, אחי. נו באמת, בנוז, מה אתה רציני? אין, אחי. פגוע 100 אבל בגין. מה? הכל טוב, מת. 110, אל תצא מלייזי. לא יוצא מלייזי, תינוקת. ככה אתה צועק על הצופים? אתה רוצה שהצופים יגדילו את המטרה? אחי, 90 לייקים. צעקת על הצופים עכשיו. לא. אתה בטוח? לא, 80 לייקים. צופים יקרים, הוא צעק עליכם או לא? לא, אני רואה מלא לא. וואי, כולם לא. וואי. מה כולם לא? אני רואה הרבה כן. 9,000!
אני רואה איזה מתפלג לחצי חצי, אז הכל טוב. יאללה, לך תרים את החמוד. אם את הכוחה... הנה, עוד פעם, אל תרים אותו, אל תרים אותו, אל תרים אותו, אל תרים אותו. מה מצחיק? מה מצחיק אותך? אל תרים אותו. הרמת אותו? הבנתי אותך. מה אני אעשה? לא אכפת לי. לא, הכל טוב, אל תדאג, אל תדאג, תפו... מה קרה? מה איך קרה? רושה שהוא כוכב שבאנו מעליו בקילים ואני 10 והוא 0, אני חייב לדעת. אל תדאג, אתה תשלם על זה במטרה יותר כואבת פעם הבאה. לא. אתה צריך ללמוד את הפוזי. אתה לא יכול להגיד שאתה כוכב שאתה עם פאקינג 0 קילים, תפסיק להיות טמבל. טוב, לא שמתי לב לקילים, אפשר אמו בבקשה? עלק, לא שמתי לב לקילים. לא, מה אתה לא, עושה? לא, שמתי לב לא. ולא לעשות שטויות. לא. מה אתה חושב? תגיד, אתה יכול לעשות פה מה שאתה רוצה? אני חייב לדעת. לא, די. אני שאלתי אותך שאלה, אתה חושב שאתה יכול לעשות פה מה שאתה רוצה? שאלתי שאלה ברורה מאוד. מה, איך עשית? קדימה, יש לנו בן ערובה עכשיו. די, לא! אבל הרגע חזרתי! באנו שתחי אותו כמה שיותר. לא, אני יודע שזה לא פייר. זה באמת לא פייר? החיים לא הוגנים, אחי. כי זה למדתי ממכם! שאתה בן 10. בוא, שם ברגע. חמוד, הכל טוב, אני אדליק לך לא מדורה. רוצה, אני מתרחק מהמדורה. אתה מתרחק מהמדורה, אני לא מרים אותך בחיים. טוב. קרב אליה, אני גם אדליק אותה פעמיים. קדימה, אחי, זה לא בזון! הכל בסדר, תפוז, לא לצעוק עליי. יופי, אתה פול HP. באנו תחכה עם הרובה בנדג'ים, לא לשים לא עליך ולא עליי. אתה איתנו עד סוף המשחק הפרה עליך, ככה. לא. אל תדאג, אנחנו הולכים לעוד מדורה. אחד. זרוק עליו. יופי. אל תדאג חמוד, יש לנו פה מדורה. שם. נראה לי זה אפשרי בסדר. לעבור במשחק. הרי זה זה אפשרי, כל המשחק אנחנו נהיה איתו ככה, החוצפן הזה, הוא לא יעשה מה שהוא רוצה. תגיד לי שיש לך עוד אחד. יש לי עוד אחד. זרוק עליו. זורק. אל תפגע. תשתוק את הפה שלך. אני ממש מכוון כאילו זה יהיה הרבה. יש לי עוד אחד. יש לך עוד אחד, זרוק עליו. אל תדאג, כל המשחק אתה תהיה איתנו. פעם הבאה שאתה בורח ולא הולך לכיוון הזון, לכיוון המדורה, אני ישר עוזב אותך, אתה מת. טוב, אני יכול מדורה. זרוק עליו. אין לי עוד אחד, זיגי, אין לי עוד אחד. אתה משוגע, אז תגיד. תשאר פה חמוד. הכל בסדר. תקשיב, תיזהר. אם אתה עוזב את המדורה הזאת, באותו רגע אנחנו עוזבים אותך. שמעת? יש מבין? באנו לא לשים עליו שום דבר. לא לשים עליו שום דבר. אתה לא זז מהמדורה, תהיה באמצע. תהיה באמצע, אני אמרתי. 3. אתה לא באמצע, אני לא חושב שאתה באמצע. או טיפה יופי. זהו, תשאר פה, אתה לא זז. תחכה בסבלנות, שמעת? אנחנו מנצחים שהוא איתנו בנוק. מבטיח לך. לא, ניו! שקט, תהיה בשקט! לא רוצה לשמוע. תדליק את המנורה כל פעם מחדש עם 30, תחצוב עץ אם צריך. די, תרים כן! שקט! אין, זיגי, צריך עוד 300, אחי, אני בשוק. זרוק עליו בנדג'ים, הכל בסדר, הכל טוב. קדימה, תיקח אותו עליך ותעלה למסוק. קדימה. תפוזי, אתה ברחת? לא! פעם אחרונה שאני רואה שאתה מנסה לברוח, שמעת? זה היה לא תורן! פעם אחרונה. זיגי, אבל מה? איפה האיירדרופ? אל תצא מהמסוק, הכל טוב. לא יוצא. לא נכון. תגיד לי שיש לך עוד, בבקשה. הכל טוב. יש לי אחד, אז חכה, הכל טוב. בעזרת השם. הכל טוב. צא איתו וזרוק עליו אחד. קדימה. אמן. לא יצא, הכל טוב, לא קרה כלום. קח אותו. אנחנו הולכים לכספת, קדימה. טוב. הכל בסדר, הכל טוב. אני יודע אפילו אחד. כמה יש לך? תגיד לי מתי יש לך עוד. אני אגיד לך. בוא איתו, צא. עכשיו. צא, זרוק עליו אחד. בוא מהר. מה זה? זרוק עליו. אין, ידעתי עליו אחד. בוא לפה, יש פה חדש. בוא, תביא לי אותו. יש! לא נכון, בוא לפה, תפוזי, תיזהר ממני, בוא לפה. יופי. תשאר עם זה עליך. הכל טוב, תפוז, אל תדאג, חמוד. אתה תשלם, אנחנו נעשה לך פה סדנת חינוך כמו שצריך, שמעת? אני רוצה לברוח! אתה לא תברח מפה. קח אותו עליך. בית הנייר, אח שלי. קח אותו עליך, אח שלי יקר, זה קורבן. אנחנו עכשיו בשוד, הכל טוב, בוא לשם. הכל טוב, בוא איתי, הכל טוב, בוא איתי. חביות. אני יודע שיש חביות. אז בוא בוא לפנים. קדימה. תדייק עם זה, זיגי. בוא, הכל טוב, בוא לפה.
נו מה? לא, אחרים. הכל טוב. הכל טוב, יש פה, זה לא משנה, זה בסדר, סתום את הפה. סתום את הפה, סתום את הפה, סתום את הפה, הכל טוב. פתח לי, תעשה לי ידיד. לא, תעשה ידיד. יאללה, בוא, חביות. די, אין חביות. אל תשים עליו בנדג'ים. בוא לפה, תפוזי, אתה בורח מהחבית? לא. ספאם. אמא נראה לי שיעבוד לי בידיים. בנוז, אל תשים עליו, תשאר איתו פה, תשאר איתו פה. לא, סבבה. תשאר איתו פה. חמוד שלי. שקט בבקשה. קצת בנות. מרצה. שקט. אתה זול. אתה יודע שאתה יכול להרים אותי בעד מרד. אתה חושב שבאנו זה יעשה עליי מרד? לא הבנתי. נכון, זיגי, אני יכול להרים אותו. לא, אני יכול להרים אותו בכאילו. ואז לא אוהב אותו בכלל. טוב אתה. מה טוב אתה, זה הרעיון שלי. תביא אותו לפה. קדימה, תביא אותו לפה מהר. תן לי. רגע. תביא אותו לפה. תגיד לי שאתה יכול בבקשה. אני פה. קדימה, אני בא עם המסוק. אבל רגע, תזרוק עליו, כמה יש לך? יש לי 3. זרוק אותו. תן לי עוד. כל טוב אח שלי, תרים אותו. טוב. קדימה, תעלה מהר. קדימה. תפוזי מנצר איתנו שהוא בנוק. תפוס איתו, הכל טוב. לא, אל תקפוץ. יופי. בוא, תביא תפוזי לפה. תעשה אותי לרצה, אני רוצה לעמוד. חזון, נכנס לזון. די. פתח את הקופסה הזאת, אין פה אוויר. מה שקרה כל המשחק בנוקת ישראל. אחי, תקשיב. בוא, נעשה לך טאמנל, בוא. די. 0 HP, תרסס אותו מלמעלה. אתה יודע מה, אני רוצה להביא את הפוזי למעלה, שיהיה איתנו בגובה. אבל בוא תזרוק עליו, בוא תזרוק. אני בא איתו. יש לי רק אחד. הכל טוב, שקט. תפוזי, אל תיזהר ממני. בוא, קח אותו עליך. הכל טוב, קח אותו עליך. אין לי בניות אבל. יש לי 1.5 מיליון בניות, הכל טוב. אני חייב בניות. שתפוזי יהיה איתנו, בוא לפה, בנו. אומייגאד. אני לא מאמין. זיגי, תפתח לפה. אומייגאד, אחי. איפה תפוז? אני מרים אותו בכאילו. הכל טוב, אני פשוט 0 HP. תעזוב אותי. בנו, זהר. אין יותר בניות, זהו זיגי. הכל טוב. כמה בנדג'ים יש לך? יש לי 300. תרים, יש לי 300. בנדג' אחד עכשיו, אני זורק עליו. זרוק עליו. יש לי 300, תרים אותי, אני אבנה. אל תרים אותו. ג'י, חברים יקרים, כל מי שפה מוזמן להירשם לערוץ לפרגן בלייק, להפעיל את הפעמון, והנה תפוזי חי. שלום תפוזי. שלום לך חמוד. עכשיו תפוזי, אני רוצה לשמוע ממך, מה אתה למדת מהמשחק הזה? וואלה, לא הבנתי למה עשית את זה מלכתחילה. לא הבנת למה עשינו את זה? מה עשיתי? אתה לא שולט בעצמך, נכון? אבל למה? באיזה חלק? תפוזי, אתה לא שולט בשום חלק. באיזה חלק? בשום חלק. איזה שום חלק? תפוזי אתה כוכב, שאלתי אותך שאלה. רגע. למה אתה לא עונה? רגע. לפני שאני עונה. לא, תענה, אתה כוכב או לא? לדעתי? כן. כן. גם לדעתי אתה כוכב, אתה הכי טוב פה? אתה באת להגיד כן, אתה לא למדת שום דבר, אני הבנתי. לא באתי להגיד כן.